יש לך אולי כרטיס חביב? יש לך כרטיס חביב? מה? כרטיס חביב יש לך? כן. ביי בונוס יש? סופר קארד? מילניום קארד יש? סילבר קארד? מגה קארד יש לך אולי? סילבר קארד, גולד קארד, ביי פלוס, בונוס פלוס, סופר קארד פלוס, יש? 2003 קארד פלוס. סופר דיל יש? סופר דיל קארד יש? אין לי סופר, מה? קארד, קארד פלוס, ביי בונוס, 2003 יש? קארד, קארד 203, 2006, מאסטר קארד, מגה קארד, יש לך? תנאי פלוס, ביי פלוס, ביי בונוס, ביי בונוס פלוס קארד, פלוס מינוס פלוס קארד, מינוס יש לך? מינוס בבנק, כן? סופרמן, קארדמן, שלחמן, יש? יש לך מאסטר קארד, בונוס פלוס, יש? ביי בונוס, ביי דיל, סופר דיל, יש? סופר דיל, יש לך? מה? סופר דיל פלוס קארד, יש? אין לי סופר ואין לי מופר. אין סופר דיל? סופר דיל קארד פלוס מילניום.